מזה כשנה וחצי יש מלחמת אזרחים עקובה מדם בדרום סודן, כשבעצם כל הצדדים שנלחמים שם, הממשלה, האופוזיציה, מבצעים פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות. יש אמברגו נשק של האיחוד האירופאי, וארצות הברית הפסיקה את הסיוע הצבאי, ולכן אנחנו קוראים להפסיק את הייצוא הביטחוני הישראלי לשם. עורך הדין איתי מק לא לבד בקריאתו. פעילים מימין ומשמאל יצאו לאחרונה בנחרצות נגד ייצוא הנשק מישראל לדרום סודן. אלי יוסף, פעיל בבית היהודי, שובט רעב כבר יותר משבוע במחאה בנושא, ומזכיר לנו כי לא יישא גוי אל גוי חרב. במקום לומר, תנו לנערים לשחק לפנינו ושירגו אחד את השני וגם נרוויח כסף מהנשק, היינו אמורים לנסות להשפיע כדי שאיזשהו פיוס יקרה בין הקבוצות האתניות לפי החזון שלנו. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. We often complain that like the United States, for example, sells weapons all over the Middle East and makes profit from our conflict, but here we have Israelis doing the same thing in Africa, and I think we should stop trying to follow other countries and like mimic their negative behavior and start trying to set a better example for the rest of mankind. לרגל יום העצמאות של דרום סודן התקיימה קבלת פנים בביתו של שגריר דרום סודן בישראל. המתנגדים ליצוא הנשק קיבלו את פני המבקרים. Israel is supplying the weapons for the men who raped the women. יש הרבה ארצות שלא מוכרות כיום לדרום סודן. יש הרבה ארצות שמוכרות לדרום סודן דרך. יש אמברגו. לא משנה. לתערוכת נשק בינלאומית שהתקיימה לאחרונה בישראל, הוזמנה משלחת מדרום סודן. רצח המוני, אונס המוני, מלחמת אזרחים. אנחנו שומעים על הדברים האלה, ישראל הייתה אמורה להיות הראשונה שנרתעת, מגנה על האנשים שנמצאים שם, אבל ישראל לא רק שלא נותנת להם מקלט, אלא גם מספקת בעבור בצע כסף את הנשק שמסייע לאותה מעשי רצח. גם הגמרא אוסרת על מכירת נשק לגויים. על כך דיבר הרב שלמה אבינר בתוכניתו בערוץ מאיר. להיות יצואני נשק למדינות מסודרות, לכל מיני ארגונים שמשתמשים בנשק, ביושר ובאמת להגנה, זה מותר, אפילו מצווה אולי, מגינים. אבל אם זה לכל מיני מאפיונרים ורוצרים ומיליציות וטרוריסטים למיניהם, שאני חושב שהיו דברים כאלה, אתה זוכר? זה ודאי דבר אסור, כי אתה מסייע לרצוח. אין לנו ספק שהחברי כנסת של הבית היהודי והשרים שלה נבחרו על בסיס ערכים יהודים. מדובר פה בלשון שלנו בחילול השם אדיר, ולכן אנחנו נשען מול הבתים של השרים של הבית היהודי כדי שיגלו את המצפון שלהם, כי כולנו שותפים לערך היסוד הזה של קדושת החיים. זה מה שנהיינו? כסף מעל חיי אדם, כסף מעל רצח עם, כסף מעל מוסר, אז כנראה שכן, זה מה שנהיינו. זה מצוין, זה צריך להיות השגחה, צריך להיות משגיחים במקום, דברים של הכשר וכל זה, זה לא דברים פשוטים. לאט לאט מדינה הופכת להיות פחות חברתית, יותר פנאטית דתית. קשות לדתי זה עסק. בסדר גמור. כן, ככה זה צריך להיות בפילדלפיה? אני חושבת שכן. אני חושב שזה דבר חיובי. הם אנשים שמבינים בכשרות, מבינים בדת, אז אני מאמין, הם צריכים להיות על זה החיים, לפי דעתי. אם לא הם החיים, אז מי החיים? אנשים חילוניים? אישית אין לי משהו נגד, אבל היא לא שולטת אבסולוטית, ואני לא מרגישה את זה. זה לא נוח, זה קצת כפייה דתית. זה מתערב בהרבה עניינים במדינה, וזה לא צריך להיות ככה, אפילו שאנחנו מדינה יהודית. אמנם למדתי בבית ספר דתי, אבל אני חושב שהם עושים דברים איומים. שמה צריך לשלם? כל מסעדה צריכה לשלם עשרות אלפי שקלים של בן אדם שנכנס לעשר דקות, מסתכל ואומר שלום. נורא? אנחנו מדינה שהיא, כאילו, אנחנו מדינה שאמורים להפריד בין דת ומדינה, מדינה דמוקרטית, ואני חושבת שהם מאוד לוחצים.
זה קטסטרופה אחת גדולה, אחי. צריך ארבעה, בטח שזה נוגע לאמונה של אנשים ולדעת שזה דברים שמרכזים הרבה כסף והשפעה וכוח. צריכים לפרק את המונופולים. זה טוב, באיזה גוף יכול לקחת עניין של כשרות חוץ מהרבנות? לא. רבנות זה הרבנות, וכשרות זה כשרות, וזה דבר מאוד מאוד חשוב בעניין של מסעדה שיש לו כשרות. כל מסעדה צריכה להיות כשרה, לפי דעתי. לא נראה לי שזה אפשרי. איפה שיש כסף זה בעיה, כן? כל אחד מחפש את האינטרס שלו ואת ה... להקל בכל מיני דברים. שאלה מה זה כשר, וכל אחד זה משהו אחר, אתה מבין? אצל מישהו כשר זה יכול להיות ש... יש אוכל כשר אבל מבשלים בשבת, אצל מישהו אוכל כשר שזה כשר לפי גל אחד, אתה מבין? פשוט שרשום איזה סוג של כשרות יש. כן, כן, אם זה אפשרי, אם זה אפשרי. ואם האנשים יסמכו על זה, אז אם זה אפשרי, כן. אין פה על מי לסמוך, אני לא חושב, לא נראה לי. צריך שיהיה מישהו אחראי שיגיד שכשר או לא כשר, שכן אפשר לסמוך עליו. לא, אולי משקרים, אולי זה אפשר לה... אז אני מה, לא, שלילי. אם מדובר בכשרות יהודית, אז לא. כי אנשים סך הכל צריך לבד את הצרכים ואת הרצונות שלהם, ויש אנשים שבאמת מחפשים את זה. בהחלט, אם הוא יגיד, אפשר להאמין גם לבני אדם, לא לכולם, אבל אפשר להאמין. בטח. כי אם לא מערבבים בשר וחלב, אם לא, לא יודעת, שומרים, כאילו לא צריך דווקא משגיח בשביל שזה יהיה כשר. אם זה מסעדה שהיא רק חלבית או רק בשרית, אז מה לא כשר בזה? שלום אדוני הנשיא. שלום, תיכנס. שב. תודה רבה. מה שלומך? בסדר. איך הזקן? אתה יודע, ברוך השם. שנצא למרפסת לעשן? היה טוב. אתה יודע, יש לנו פרויקט חדש. חדש? חדש. בצפון אריתריאה, כמו זה שהיה באסברה. וחסרים לנו פועלים, ואנחנו נצטרך את העזרה שלך גם הפעם. יש לך הרבה חיילים, תוכל לעזור לנו? בשמחה, אני יכול לעזור לך. תענוג לעשות עסקים באריתריאה. תתחילו את הפרויקט החדש. ממש. יאללה. הנמצא מחוץ לארץ אזרחותו, בגלל פחד מבוסס, להיות נרדף, מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. אני לא עובד. למה? אני לא באתי לעבוד לדיקטטור, אני באתי לבנות את המדינה שלי. אני לא עובד. חלף בנאדם. חלף בזי. בטבלאו. בטבל. בגלל פחד מבוסס, להיות נרדף. יאללה, בטבל. מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים,
או השקפה מדינית מסוימת. ואיננו יכול להיזקק להגנתה של אותה ארץ בגלל הפחד האמור. בגלל הפחד האמור. רוצה לעבוד? לא רוצה לעבוד. תלמד. קודרי. בבקשה, תפתח לי. צריך? כן, אני עובד. יאללה. בגלל פחד מבוסס. להיות נרדף. מטעמי גזע, דת, אזרחות. השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. ואיננו יכול להיזקק להגנתה של אותה ארץ בגלל הפחד האמור. לקסיקון הפליט. מה הסגבר על הצדת עניינת? قاموس او معجم اللاجئ فول كدره خدره زاموني ختيمه 3 طعامين ختيمه 2 طعامين ختيمه 1 صف جروش مدنيوت اي اخيفه خولات خوفش رك 48 שעות. מבקש מקלט. מבקש מקלט. חוק המסתננים. חוק המסתננים. חזרה מרצון. חזרה מרצון. מדינה שלישית. רואנדה. הנציג הישראלי יפתח בדבריו. מכובדיי, המראות שראינו במהלך המלחמה האחרונה של פליטים שנשים על נפשם מחמת רדיפות על רגע גזע ודת ומתדפקים בתחנונים על שערי מדינות העולם ונדחים ונשלחים בחזרה אל מותם. המראות האלה אסור שיחזרו. בין אם הפליטים האלה הם יהודים, מוסלמים, נוצרים או בודיסטים. מה שקרה לעם היהודי במלחמת העולם השנייה אסור שיקרה שוב. Never again. עלינו לנסח כללי התנהגות למדינות העולם, לדעת כיצד לנהוג עם הפליטים. אתה בהחלט צודק, הנציג הישראלי. אכן המאורעות והאירועים שראינו הם קשים מנסו. העובדה שמדינות סגרו את דלתם לפליטים שברחו מהתופת היא בלתי נסבלת. אני מסכימה שעלינו בהחלט לנסח כללים וחוקים כדי שדבר כזה לא יחזור שנית. תודה על דברייך הנכוחים. אנו מציעים שהעיקרון עליו תהיה מושתתת האמנה הוא שכל מדינה שתקלוט לתוכה פליטים לא תוכל להשיב אותם אל המדינה ממנה הם ברחו, או לכל מדינה אחרת שם נשקפת סכנה לחייהם או לחירותם. המצאה שלכם היא חשובה מאוד, אבל יש שאלה איך נדע מישהו שמציג את עצמו הוא אכן כזה בליל או שלא? אני לא מבין מה הבעיה. אנחנו נקבע כללים שלפיהם כל בקשת מקלט ייבדק, ואם יימצא שאותו פליט לא נשקפת סכנה לחייו במדינתו, הוא ישוב למדינתו. ואם יתברר כי הוא פליט, הוא יקבל את ההגנה הדרושה. אנחנו מקבלים את העמדה של ישראל לחלוטין, אבל לדעתנו, עד שיתאפשר לפליטים לחזור לארצותיהם, יש לרכז אותם מתקני שהייה. Detention centers. מתקני שהייה הרחק ממרכזי הערים, כדי שלא יתפזרו לכל עבר ולא נוכל לאתר אותם, וכדי שלא ייווצר לחץ על מרכזי הערים שמצבן גם כך בחירה. ידידתי, את שומעת מה את מציעה? את מציעה לשים את האנשים האלה שברחו מג'נוסייד, שהיו במחנות ריכוז, חזרה בבניות שנקלטים בהם במתקני שהייה. אנחנו, מדינת ישראל, לא נסכים לגישה הזו ולא ייתן יד לדבר הזה בשום פנים באופן. יתרה מזו, ככה אנחנו רואים את זכויותיהם של הפליטים. הפליטים ייהנו מיחס לא מפלה על רקע גזעם או דתם. הפליטים ייהנו מחופש תנועה, מזכויות חינוך, מזכויות חברתיות. עם ישראל זוכר 2,000 שנות רדיפה על רקע גזענות והאנטישמיות. ואנחנו לא ניתן יד לגישה הזו. מה שקרה לעם היהודי במלחמה האחרונה יכול לקרות לכל אחד מהעמים שלכם.
וההיסטוריה תשפוט אותנו אם לא נחתום על האמנה הזאת היום. כלא קציעות, ספירת בוקר. תא מספר אחד, כמה יש בבקשה? 10 אנשים, כולם נוכחים. יופי. תא מספר 2, כמה יש בבקשה? 14, כולם נוכחים. יופי, מצוין. כמה סך הכל? 24, כולם כאן. נהדר. נור אלדין מוסה? יש. אתה משתחרר היום למדינה. קח את הדברים שלך אם יש לך, ותעלה על האוטובוס לתל אביב. אני משוחרר. בהצלחה. תל אביב, גלעד לבנסקי. مرحبا بلكن صراحه نقدر لا صراحه بك نركب كان قال له لو بيتسبنا رخي من قصه ولا عند زي حجز رفيجز يس وير رفيجز وير از يو ان اه يو ان از كلوزد از كلوزد يا بات يو هاف تو جو تو لود تيك ا فيزا وات يو هاف تو جو تو لود تيك ا فيزا ابابا تو يس اخ افشار لازور اي نيد فيزا يو نيد فيزا اخ كوريم لها نور الدين موسى נור אלדין מוסה, זאת הוויזה שלך. הוויזה אינה מהווה אישור עבודה. אסור לך להיות בין גדרה לחדרה. אסור בתל אביב. תבוא 3 חודשים לחדש את הוויזה שוב. ערד, מלון דניאל. אה, יש לך ויזה? אבל זה לא ישר לעבור. מדיניות אי-אכיפה. טוב, בסדר, אין בעיה. בוא, שעבוד איתכם, תלמדו אותך לעבוד, תעבוד בשטיפה. טוב, מה קורה? בסדר גמור. ככה אתה עובד, כל הזמן. נקה את זה, גם את המכונה של השטיפה. כל הזמן גם את המספר. ככה בלוואי צריך להיות נקי. בסדר? יאללה, תתחיל. שלום נורדין. שלום. שלום ויברה. שלום נורדין. מה נשמע? בסדר. עבודה מצוינת, אתה עבדת עכשיו, בוא תתקדם, תכנס למטבח, תעבוד בקונטטריה, במאפיה. שעבוד איתך, תלמד איך לעבוד פה. תלמד. אני פה? קערה? כן. יופי. קמח? קמח. מערבב? צימוקים? לתנור? איך יצא? נור אלדין? עופר, תקווה! כן. בואי, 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 בואי. חייבת להתאום את זה, מה נור אלדין עושה? רגע. וואו, זה מדהים. את אחת? לא, לא, נור אלדין. נור אלדין? מה, לא מאמינה. רגע, תקראי לאבי. אבי! כן, מה אתם רוצים? את מפריעה לי בעבודה, מה? אני עובד. אוקיי, תתאם, בסדר, בסדר. תתאם פיס מזה ותנחש מי יכין. זה מגניב, מדהים, מי יכין את זה? נור אלדין! נור אלדין! כולה כבוד, היה טעים מאוד. תודה רבה. קבל מנהל חדש, תהיה אחראי של הקונטטריה. וואוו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 ו
שלך, תחזור, תתחיל. אה, כן? כן. תודה. אין בעיה. הבא בתור! חידוש? לא כאן, בני ברק. בני ברק? לא פה, לך לסלמה. איפה? לך לסלמה. לא מחדשים אצלנו ויזה. צריך ויזה. סגור היום, לך לעפולה. סגור, לא? לא כאן ירושלים. לא מחדשים אצלנו ויזה. לא מחדשים אצלנו ויזה. לא פה, לא מחדשים אצלנו ויזה. הלו! הלו! אני לא יכול לחזור לעבודה, כי לא חידשו לי את הויזה. רגע! כן, בבקשה. תמיד נעצמת?
אני לא אריתרית, אני אמרי, האתיופית, אני מדבר קצת אמרי. אני יכול לה. אני אהון כעשר בית וולטן. עוד תל אביב מהיד פלגן. מתי באתם עכשיו? אהון נהמתת שוב? לאן אתם צריך ללכת? תל אביב. יש כסף? בר, בר, בר. אין לי. אני שלם, אני שלם. נהג, כמה זה עולה לשתיים? לסייגל. בבקשה, תיקח אותם לתל אביב, כן. מי הבא תור? תעצור, תעצור. עושה לי שלשול. תעצור, אני מבין אתכם, רק כמון. מי את בתור? תעצור, מה קרה? אוהב לאוזן. אני יודע, רק כמון. תעצור, תעצור. מה? אני יודע, אני יודע. אקמול. אני לא יוצא לבד, רק מישהו. אז אני לוקח עם יואל למנהלת, וכשההרצאה נגמרת אנחנו חוזרים הנה, וזה חלק מהתעסוקה, ללכת למנהלת, לראות במחשב ולפעמים קצת לצאת החוצה. שמעון לא לבד. אלפי קשישים הסובלים מבדידות נעזרים בצעירים בני שירות לאומי להפיג את בדידותם במסגרת פרויקט והדרת. פה? אחד ימינה? הנה, בגלל שקיבלת הודעה חודשה, כן. אז נהיה לבן. נותנים לי את האפשרות לא להשתעמם וגם ללמוד. הקשישים שנהנים מהקשר הזה עם בני הדור הצעיר עלולים למצוא את עצמם שוב לבד. קיצוצים במשרד לאזרחים ותיקים יצמצמו את מספר תקני השירות הלאומי בפרויקט והדרת. ואם לא היה את והדרת, אז לא היה מישהו שבכלל היה מגיע לפה ופוגש את שמעון, ואז לא היה לו את הקשר הזה, ובמקום להיפגש איתי, אז יכול להיות שהוא פשוט היה יושב פה ולא היה לו מה לעשות ולא היה לו עם מי לדבר. לפעמים כאילו יש קשישים שאם הבן שירות לא יבוא וידפוק בדלת וייכנס, הדלת לא תיפתח במהלך כל השבוע. הקיצוץ עומד רק על 3 מיליון שקלים, אך 500 קשישים צפויים להיפגע ממנו. בני ובנות השירות הלאומי יצאו למאבק להחזרת התקציב. פתחנו עמוד בפייסבוק בשם להציל את והדרת, והעמוד הזה מנסה בעצם להביא את הקשישים למסך. מה שאנחנו באמת צריכות להגיע אליו זה הכנסת, שלחנו מיילים לכל חברי הכנסת בממשלה. תכלס אנחנו צריכות את ההתערבות של המשרד לאזרחים ותיקים, אנחנו צריכות שהוא ידבר איתנו, אנחנו צריכות עזרה בדבר הזה. אולם את הדיון הדחוף שהתקיים בכנסת הציעו דווקא הח"כים מנואל טרכטנברג, אילן גילאון ויעקב מרגי. הנה מה שאמרה השרה גילה גמליאל. אנחנו כבר הצלחנו לגייס עוד משאבים כלכליים מהאוצר על מנת שהפרויקט נוכל לצמצם את הפגיעה שלו במהלך התקופה הזו. בדיון התקבלה החלטה להעביר את הנושא לוועדת הכספים. אולם אם התקציב לא יועבר במהרה, הקשישים יישארו לבד בשנה הקרובה. זה מאוד מאוד הגיוני שהממשלה תיתן את הכמות הקטנה הזאת של תקציב בשביל שזה יקרה. כי זה כל כך קטן, כי הכמות הכסף שהם צריכים לתת, שהם קיצצו, זה ממש בדיחה. זה מראה גם מה יקרה לנו בסופו של דבר, כי כולנו נהפוך לקשישים בסוף. וגם עלינו כאילו לא יהיה לאף אחד אכפת, גם אנחנו בסוף נשאר לבד, אם אנחנו מאפשרים לזה לקרות עכשיו. כן. כי צריך מישהו שיגן עליהם, אם הוא במידה וקורה משהו. כן, בהחלט. בתור מורה אני אומרת לך כן. אחד עם נשק בדלת, בוודאי. לא. אסור. לא צריך להיות נשק בכלל בבית ספר. תלוי בכמות המחבלים באותה עיר, ליד הבית ספר, אם יש מצב של סכנה. העניין הוא שצריך לדעת לבחור את המאבטח. העניין הוא בבן אדם ולא בנשק. אין ברירה, אם יש מחבלים, מה תעשי? אני גם שמעתי בבית ספר. פתאום יש מחבלים, מה תעשי? אז מוכרחים לעשות את זה. הכי טוב להרוג את הבן אדם שנכנס
בתוך הבית הספר. זה שהם רואים נשק, הם גם התגייסו לצבא ויראו רובה וטנק. זה שום דבר, זה ילדים גודלים עם זה. פחד? אמנם ביטחון, אבל זה גם מפחיד מאוד. פחד, נכון? פחדי ממנו. שיש מי ששומר עליהם, חוץ מזה שלמעלה. תמיד היה נשק, חץ וקשת יותר גרוע מהאקדח. אז מה? אז הילד רואה את זה, אם הוא בא מבית חזק וטוב, אז הוא עובר הלאה.